nu. Schakel! Hij is een goal! Baraki Schakel, בדקה 70, עושה כאן 3-1, באחד השערים היותר יפים שראינו כאן במגרשים בארץ בשנים האחרונות. איזו התעופפות, איזה ביצוע, תראו את זה, תראו! יופי, ברק יצחקי, רדי מכניס לו את הכדור, ויצחקי עושה שער מהסרטים שמגיע להם אוסקר. תשמע מאיר, אנחנו כל כך הרבה רואים כדורגל, גם מעל המסכים, זה השער היפה ביותר שהופקה השנה, גם באירופה, תראה את ההתרוממות של יצחקי, איזה שער, איזה טכניקה. תשמע, ברק יצחקי אוהב להפקיע שערים כאלה. תשמע, לעמוד ולמחוא כפיים לברק יצחקי. כדור גדול של רדי, ואיזה שער, מאיר. התחרה על שער השנה גם באירופה.